עכשיו לפינתנו, קונים ובוכים. הרגע הזה בשבוע שבו אנחנו מגלים כמה משחילים אותנו במחירי המזון בישראל. בשבוע שעבר בדקנו מחיר חלב בארץ בעולם ומצאנו, לא באופן מפתיע, שאנחנו משלמים בישראל את המחיר הגבוה ביותר. היום אנחנו משווים את מחיר הלחם. אנחנו עושים את זה בטוקיו, בודפשט, לונדון, ניו יורק, וכמובן גם כאן אצלנו בארץ. האם גם הפעם קונים ובוכים? מתחילים בטוקיו, יפן. שם אחרי שהמרנו את המחירים מיינים לשקלים, נשלם עבור לחם פרוס 5 שקלים. עוברים לאירופה, בודפשט, הונגריה, ממש סמוך לדנובה. שם נאלץ להיפרד מלא פחות מ8 שקלים עבור כיכר לחם בודדת. נודדים ללונדון, בריטניה. לא שיש לנו אשליות בקשר ללונדון, אבל שם דווקא הייאוש באמת נעשה יותר נוח. 3.5 שקלים בלבד עבור לחם. חותכים אל מעבר לים במהירות. ניו יורק, ארצות הברית, מעבר לאוקיינוס, באחת הערים היקרות בעולם, נשלם 10 שקלים, 22 אגורות עבור לחם רגיל, אבל רוצים להזכיר לכם שוב, שאנחנו בדקנו את זה בסופרמרקט במנהטן היקרה מאוד. וכשמשווים את מנהטן לישראל, אנחנו דווקא בסדר באופן יחסי, כי הלחם כאן אצלנו עולה 7.5 שקלים, אז פחות מאשר בניו יורק ובבודפשט, יותר מאשר בטוקיו ובלונדון. מקום טוב באמצע? אולי. אז הבדיקה שלנו השבוע הסתיימה בסוג של טקו. הצטרפו אלינו גם בשבוע הבא לבדיקת המוצר הבא. בסל הקניות שלנו בשבוע הבא בודקים ביצים.